פעמים של אמא שלי. אמא שלי נפטרה לפני שנה וחצי. היינו צריכות לפנות את הבית שלה, אחותי ואני, והיה לי ברור שאת המעיל הזה אני לוקחת. זה המעיל שקנינו לה ביחד כשהייתי נערה. המעיל היפה שלה. מאוד קשה לי ללבוש אותו. לקחתי אותו כי הייתי צריכה לפנות את הבית שלה. אני לא יכולה לזרוק אותו, אבל אני גם לא יכולה ללבוש אותו. אני אוהבת וינטג'. אני אוהבת בגדים שיש להם היסטוריה. אני גם חושבת שבעידן הזה שבאמת יש יותר מדי בגדים, אז וינטג' זה סוג של אפשרות עדיין לאהוב בגדים, אבל גם לא להיות בתוך מעגל הצריכה האינסופי. אמא שלי הייתה לובשת אותו כשהיא הייתה נוסעת לחול. אף פעם לא נסענו לחול ביחד. אז אולי זאת אפשרות. זה פריט יותר של מה שיכול היה להיות מאשר מה שהיה, אני חושבת. כשכתבתי את הספר האחרון שלי, שנות ה-20, יש תיאור ששתינו הולכות לקנות לה את המעיל הזה. אנחנו קונות אותו במשביר לצרכן, לדעתי. הקנייה הכי יקרה שלה, אמא שלי לא אהבה בגדים. היא לבשה בעיקר ג'ינס וטריקו, אני חושבת, כל חייה. נתנה לי לבחור את זה, למרות שהייתי נערה, היא אמרה לי, את תבחרי בשבילי. הייתה מאוד גאה בי שבחרתי לה את המעיל, והיא תמיד רצתה לתת לי אותו. בסוף קיבלתי אותו אחרי מותה. אני לובשת הרבה שחור, אני מניחה כי זה פרקטי, כי שחור מתאים לשחור. זה תמיד מחזיק אותך. אני לא מגדירה את סגנון הלבוש שלי, כי הוא כן משתנה והוא כן אקלקטי. אני חושבת שבגדים יכולים להחזיק זיכרונות. אני חושבת שכשיש לנו יותר מיני בגדים, הם כבר לא מאוד אישיים. אני זוכרת מתי לבשתי בגדים מסוימים. את המעיל הזה אני אזכור שלבשתי עכשיו, כי אני לא בטוחה שאני אלבש אותו יותר.